אנחנו חושבים שלעת הזאת, טוב לממשלה שתמשיך לחיות כמה, לפחות עוד שנה, ובשנה הזאת אנחנו לוקחים אחריות, שמים את האלונקה על שכמנו. זה... יש לנו ראש מפלגה, הוא יודע לדבר היטב עם ראש הממשלה. כל חברי הכנסת אמרו ליושב ראש המפלגה במהלך ישיבת הסיעה? בהחלט כן, בהחלט כן. אנחנו חושבים שאפשר להמשיך את ימיה של הממשלה הזאת עם ממשלה טובה. נכון שב-61 חברי כנסת זה יותר קשה, צריכים להיות יותר בליכוד, יותר מלוכדים, אבל אנחנו חושבים שאפשר להמשיך, ומדינת ישראל עומדת בפני אתגרים גדולים. לא רק רצועת עזה, רצועת עזה היא דוגמת מזון, האתגר הצפוני הוא גדול יותר. גם אני ידוע בעמדותיי, ברצועת עזה היה צריך לגמור את הסבב הזה במכה הרבה יותר גדולה, לא במשוואה של פחות הרתעה שתקרב את הסבב הבא, אלא במשוואה של הרבה יותר הרתעה של מכה בראשי חמאס, ביטאתי את זה, לא להתחיל במטרות קלות, להתחיל מיד במטרה המכריעה כדי לקצר את ימי המערכה, את זה סבור הבית היהודי, את המדיניות הזאת הוא באופן אחראי, אני חושב שיכול למלא גם ראש המפלגה שלנו כשר ביטחון, והממשלה יכולה להמשיך את ימיה ולא להביא את העם ואת המדינה לבחירות, כי אנחנו חושבים שזה לא אחרי, זה מאבד את משאבי המדינה, זה עוצר תהליכים טובים של הממשלה הזאת. האם יש יום שעד לאותו היום תחכו לתשובה מנתניהו, ככל שהוא ימרח את העניין? את הדברים הללו אני משאיר לראש המפלגה שלנו. הוא יודע לדבר, הוא יודע לדבר מצוין עם ראש הממשלה, ראש הממשלה יודע לדבר איתו מצוין. אתה יודע מה כולל האולטימטום? נדמה שאתה מכיר אותי כמה ימים, אני לא שם קווים אדומים. יש הידברות, אנחנו יודעים בדיוק מה נכון למדינת ישראל, מה נכון לביטחונה של מדינת ישראל. כולנו חושבים כך, ואני מקווה שכחי. אין שרי ביטחון טובים בקואליציה חוץ מבנט? בוודאי שיש. בוודאי שיש. ודרך אגב, השר נפתלי בנט לא סס כל כך לוותר על תיק החינוך, שנדמה לי שהוא כבר התאהב בו, ואני שמח שהוא התאהב בו. ויחד עם זאת, יש פה מטלה כבדה, ויש פה גם הצטברות קואליציונית, זה לא ספק. זה לא מה נשאר דווקא לבנט, תדרשו למנות שר ביטחון. אם כבר, אז כבר, למה אפשר למנות שר ביטחון מפלגה של 5 חברי כנסת ואי אפשר למנות שר ביטחון מפלגה של 8 חברי כנסת? עד מתי תחכו לתשובה מנתניהו? אני לא שם קווים אדומים. לא אתה, אבל יש לנו ראש מפלגה, הוא יבוא בדברים עם שר הביטחון, ונשמע מה היה בדברים, יבוא בדברים עם ראש הממשלה, ונשמע מהם, אבל זו דרישה, זו אמירה, זו לקיחת אחריות בעיקר.